טוב, אני ואמא שלי עושה את אתגר יאללה סתובבי. אז זה הרעיון שלי, הסתכלו. זהו. זהו, יאללה, טוב. ניצלתי? כן. יופי. ניצלת. ניצלתי? לא לעשות את זה על הזה. טוב, יאללה, ניצלתי? כן. טוב. ניצלתי. לא, אני מפחדת לקחת, זה קשה. אם אני לא רוצה. יופי. ניצלתי. יאללה. ניצל. יופי. ניצל. זה מתחיל להיות מאתגר. ניצל. אימא. ניצל. ניצלתי? כן. יאללה, תלך. ניצל. אני לא תגיד לך איך. ניצל. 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 יואו, היי, שהוא לא יכול. לא נכון. לקיים תבחרי. תבחרי. תורי? כן, פה. ניצל. ניצלתי. יואו. טוב. ניצל. וואי, יש רק 3 עכשיו. רגע, בוא נסדר אותם. לא, צריך נדע. בוא נסדר אותם. אימא'לה, אני מעדיפה ללכת על... זהו, אני מעדיפה ללכת על זה. יואו, למה חשבתי שזה היה שלך? וואי. יאללה, לא נורא, תחזירי. טוב, אז זה כל זהו, מה מספיק, שהיה. תחזירי ועכשיו תחזירי תראו. לקופסה. כל זה היה פה. ביי! תסתכלו. ביי!